האביב האחרון באילת היה אירוע נדידה מרהיב ביופיו. שפע מדהים של ציפורים נודדות משך צפרים מכל העולם. גל יוצא דופן של סליות החזיר לזירה המקומית חבר ילדות מימי חוג הצפרות הירושלמי. הדורם שירי חי, אחד מהצפרים המוכרים והמוערכים בארץ ובעולם. אוטודידקט, מונה על ידי תשוקה עמוקה לציפורים. כמו פעם, מצאתי את עצמי נסחף אחרי הדורם אל בקעת עובדה שבנגב הדרומי. מנסים ללכוד ולמדוד את סלית הבזלות, מזדמנת נדירה ביותר. בחושיו אחדים הבחין הדורם שמדובר בסלית שונה, ככל הנראה מי נפרד וחדש למדע. איזה פספוס! פאקינג איי! מאחורי כל תגלית מדעית יש גם כישלונות, והסלית התחמקה לנו מהרשת. הדורם לא ויתר, ובהתראה קצרה מצאתי את עצמי מצטרף אל מרדף נוסף בעקבות הסלית החמקנית. הפעם לצפון ירדן, דרך כביש אמן בגדד, אל מדבר הבזלת העצום, על הגבול הסורי המתחמם. הדורם לא מרפא לרגע אחד, מחפש ללא הרף. המחשבה שכוחות קומנדו סוריים יכולים לשבת מעבר לגבעה ממש לא מרתיעה אותו. בעיצומו של אביב ערבי, מתחים ומלחמת אזרחים, הדורם נעול על דבר אחד, סלעית בזלות. במאמץ אחרון הוא מחליט לקפוץ לביקור באוניברסיטת ירמוך, מעוז האחים המוסלמים בירדן. שני ישראלים הזויים בעקבות ציפור קטנה ושחורה. וכמו תמיד, אם הציפור שם, הדורה מוצא אותה. גם אם היא בתוך ויטרינה. כעבור מספר ימים, נפגשתי עם הדורם באוסף הטבע הלאומי, לשיחה בארבע עיניים. ונפלתי שבזמנו היו מוצאים משלחים. סקרנות, נחישות ויסודיות הפכו את הדורם לשם דבר בקנה מידה עולמי. הציפור הלאומית של ארץ ישראל, הדוכיפת. במהלך השנים הוא יצר גוף עבודה מרשים הכולל מגדירי ציפורים וספרות טבע מקצועית חובקת עולם. מבין שבעה פרויקטים מדעיים שהדורם מנהל, מרשים במיוחד פרויקט התיעוד המדעי של ציפורי העולם. במסגרת פרויקט זה, הוא נוסע לפינות הנידחות ביותר על פני כדור הארץ על מנת לצלם ולאסוף מידע חדש על ציפורים נדירות בבית הגידול הטבעי שלהן. אתה הולך לכיוון של 10, 20, אולי יותר שנה של מחקר, והפרויקט המרכזי כרגע זה ציפורי העולם, תיעוד של כל ציפורי העולם ב-10 שנים. אחת המשימות הקשות ביותר לביצוע הייתה הנסיעה למרכז אמריקה, לאזור הגבול בין פנמה לקולומביה, בחבל דריאן. המטרה שלי הייתה לצלם מינים שלא תועדו, או שתועדו מעט מאוד בספרות הזואולוגית או האורניתולוגית, גם מבחינת שמירת טבע וגם מבחינת טקסונומית ומודעות, האם הם עדיין שם, באיזה כמויות, ללכת לתעד, להוציא את הסחורה ולחזור. בקיצור, זה מה שנקרא war zone, כל האזור הזה. הוא סגור לגמרי, אבל זה 6,000 קילומטר מרובעים של יער צ'וקו שמור לגמרי. זה שייט עם קנו לאורך הנהר, מפה נכנסנו כבר לתוך היער, ומפה אתה מתחיל ללכת, וזה 10 ימים טיפוס. ואיך שאתה כבר מתחיל לטפס, שם לא תמצא שם נפש אדם, וזה אין צ'אנס. האזור הזה הוא בטול לגמרי. שאפילו גם גרילה לא יתחבו שם, כי זה ממש אזור קשה מאוד להגיע.
חוץ מהצוות המקצועי, האוניתולוגי והמדריכי היער שמתמחים בציפורים, בחיות, בניווט ביער המקומי, היו החיילים שנתנו לנו את הביטחון, את הסייפטי, זה חומר לא נורמלי. זה כמו פה בסיירות, החבר'ה הכי טובים. הם היו בקורס של הקומנדו ג'ונגליה, של הצבא הקולומביאני, והם ביחידה הכי מובחרת בפנמה. חברנו לצוות של אינדיאנים שעזר בכניסה לתוך היער, הפינוס של השבילים ולקיחה של כל הציוד. אנחנו לקחנו משהו כמו איזה 300-400 קילו איתנו למעלה. הקבוצה הראשונה מתקדמת עם האוהלים בחלק מהאוכל, והם גם פותחים את היער. והקבוצה השנייה מפרקת את יתר כל המעל, לוקחת את הציוד הכבד ומתקדמת לאט. הלכנו באמצע, הצוות המקצועי הולך באמצע, עם החיילים ועם הצפרים. הרעיון הוא להיכנס, מה שנקרא פה בארץ, בשושו, להגיע ליעד, לקחת מה שאתה צריך ולחזור. כל רגע במסע הזה אני הרגשתי כאילו שמו אותי 30 שנה אחורנית במסלול צנחנים. זה כולם נופלים, כולם מתחלקים, כולם מתרסקים. אין פה אחד שלא נפל. זה מאוד סליפרי, מאוד סבוך. כמה שזה היה קשה, אני פשוט מאוד, אני ריחפתי. כמו עוף נודד חסר מנוחה, מונה על ידי כוחות הטבע, הדורם נוטל על עצמו משימות חובקות ימים ויבשות. הצבתי לעצמי תוכנית לנסות לראות את כל המינים של עופות הים בעולם, וזה הביא אותי לשני פרויקטים. אחד זה על מגדיר של כל עופות הים בעולם, והשני זה על הטיובנוסס, מה שנקרא אלבטרוס פטרלס אנד שיר ווטר של העולם. במסגרת הפרויקט, הדורם גילה מחדש מין של יסעור שנחשב כנכחד במשך 80 שנה, וצילם לראשונה עופות ים ובעלי חיים שלא תועדו בעבר. אני גם נכנסתי חזק לנושא של האנטארקטיקה והאוקיינוס הדרומי, ובסופו של דבר מצאתי את עצמי שאני מיליתי שם 12 עונות, 12 קיצים באנטארקטיקה. מחקר הציפורים הוביל למחקר נוסף שהקיף את כל היונקים הימיים של העולם. יצא לי להגיע להיכרות קרובה מאוד עם הלוויתנים, דולפינים וגם כל כלבי הים. ניסיתי להבין, מה מניע אותו? קשה להסביר את זה. אני חושב שפה בארץ אתה מקבל חינוך לעשייה מושלמת. אם אתה הולך על משהו, תעשה אותו עד הסוף, באופן מושלם והכי טוב שיכול להיות. בשביל ההרגשה שלך, כן? איך הופכים לצפר ישראלי מהמובילים בעולם? את התשובה חיפשתי בזיכרונות משנות ה-70, באילת על שלל הציפורים הנדירות, ואולי בעבר הקרבי בצנחנים. אבל עוד לפני כן, היכרות ראשונה עם הציפורים בחוג הצפרות הירושלמי, עם המדריכים המיתולוגיים מהימים הטובים, יוסי לשם ומנחם אדר, או בילדות וחיים במשפחה עם שיטות חינוך ייחודיות. בשנים שאני הייתי ילד, כן? דבר ראשון, אבא שלי היה זואולוג, כן. והוא ניסה את כל הדברים על הילדים שלו. אבל לאמא של הדורם יש גרסה משלה. אנחנו נזן לו חופש לילדים, שהם יבחרו במה שהם אוהבים וימשיכו. וככה זה היה, הוא אף עם הציפורים.
היום דרך הזה. פעם, אם היית צפר והיה לך משקפת והיית הולך לראות ציפורים, חשבו שאתה משוגע. היום זה כבר אחרת, זה כמעט ההפך. אם אתה לא מסתכל בציפורים, אתה כנראה חסר לך משהו. מחוג הצפרות הירושלמי לפסגת העולם האורניתולוגי. הדורם שירי חי, צפר ללא גבולות.